שלום לכם. בקורס הזה אנחנו הולכים להתעסק במתמטיקה. ואנחנו הולכים לעשות את זה ברמה מאוד בסיסית של המתמטיקה, ואני אפילו אתיימר להראות איך עושים דברים מסוימים כמעט מאפס. אז הדבר הראשון שאני רוצה לשאול כאן, לפני שנצלול לפרטים טכניים, הוא מה זו בעצם מתמטיקה? אם אני אפתח מילון ואנסה להבין את מקור המילה, אני אגלה שהיא הגיעה ממילה יוונית שאומרת ידע. זה לא אומר הרבה על מה זו מתמטיקה בעצם. אם אני אנסה לקרוא הגדרות מודרניות, אני אשמע דברים כמו מתמטיקה היא התחום שעוסק בכמות, מבנה, מרחב ושינוי. כל זה נכון, אבל גם מרגיש מאוד באוויר. אז במקום לנסות לתת הגדרה כללית, אני אעשה מה שאוהבים לעשות במתמטיקה, להתחיל עם דוגמאות פשוטות, ובתקווה, בעזרתן, יהיה קל לעכל את הרעיון הכללי. אם נעצור מישהי אקראית ברחוב ונשאל אותה מה זו מתמטיקה, יש סיכוי טוב שהיא תגיד שזה מה שמתעסק במספרים. וזה בהחלט נכון. אחד מהדברים שמתמטיקה עוסקת בהם הוא מספרים, וזה גם דבר שנעסוק בו בקורס הזה. המתמטיקה עוסקת בעוד הרבה דברים פרט לכך, אבל מספרים זו נקודת התחלה טובה. מה זה מספרים? יש דברים כמו 1 או 3 או 42, שאנחנו מבינים את המשמעות שלהם לא רק כבר מילדות. למספרים הללו קוראים מספרים טבעיים. ויש את 0, שהוא די מובן מאליו עבורנו היום, אבל במשך רוב ההיסטוריה האנושית הוא לא היה כזה. ויש מספרים כמו מינוס 17, שנקראים מספרים שליליים, וגם הם מקובלים עלינו היום הרבה יותר מאשר לאורך רוב ההיסטוריה. ויש שברים כמו חצי או 2/3. במתמטיקה נהוג לקרוא לשברים כאלו מספרים רציונליים. ויש עוד מספרים אקזוטיים יותר כמו פאי או יחס הזהב, שהם לא טבעיים או אפילו רציונליים. הם נכללים במערכת גדולה יותר של מספרים שנקראת מספרים ממשיים. ויש גם משהו יפהפה שנקרא מספרים מרוכבים, אבל אליו כבר לא נגיע בקורס הזה. אז יש לנו מספרים, אבל מה עושים איתם? כבר מגיל צעיר אנחנו יודעים לחבר ולחסר ולכפול, אולי גם לחלק. מה אלו הפעולות הללו? במדעי המחשב אומרים שאנחנו לוקחים קלט, עושים לו עיבוד ומוציאים פלט. במתמטיקה קוראים לדבר הזה בשם פונקציה. אז הנה עוד מושג בסיסי במתמטיקה, פונקציות. מה הן בדיוק? את זה נראה בהמשך. ומה עוד עושים עם מספרים? ובכן, כשאומרים שהר האברסט גבוה מים המלח, אנחנו מבצעים השוואה. השוואה בין שני מספרים שמייצגים את הגבהים של שני המקומות הללו. השוואה כזו מתארת יחס כלשהו שמתקיים בין המספרים. מה זה יחסים? גם על זה אנחנו הולכים לדבר בהמשך. עוד משהו שאנחנו עושים עם מספרים הוא לסדר אותם בדרכים שונות ומשונות. למשל, כל נקודה על פני כדור הארץ מתוארת בתור זוג של מספרים, קו האורך וקו הרוחב של הנקודה. זוגות של דברים עם חשיבות לסדר, גם זה אובייקט שאנחנו רוצים להבין איך המתמטיקה מתארת בצורה פורמלית, ובעזרתו נבנית הרבה מהמתמטיקה. בהמשך נראה שהרבה מהמושגים הללו קשורים אחד לשני ונבנים האחד על השני. למשל, מתוך זוגות סדורים של איברים, אנחנו יודעים לבנות יחסים. ופונקציות הן סוג מיוחד של יחס. ולכן השאלה שנשאלת עכשיו היא, מה האובייקט המתמטי הכי בסיסי שאנחנו יכולים לדבר עליו כאן? כזה שמתוכו אנחנו מסוגלים לבנות את כל יתר המתמטיקה. התשובה היא שיש הרבה גישות שונות לשאלה הזו במתמטיקה, אבל יש אחת שהיא מאוד פופולרית בימינו, והיא זו שאני הולך להציג בהמשך. ולפיה, האובייקט הבסיסי ביותר הזה הוא קבוצה. לכן, החלק הזה של הקורס של תורת הקבוצות הולך להתחיל מהמושג של קבוצה, ולבנות באמצעותו
כמה מהאובייקטים הבסיסיים האחרים שמהם מורכבת המתמטיקה. בפרט נרכיב מספרים, זוגות סדורים, יחסים ופונקציות. שיהיה לנו בהצלחה. תודה ולהתראות בפעם הבאה.